זה קרה חוץ מהוויקסטוק מפורסם, עוד משהו מאוד מאוד גדול. לפני הוויקסטוק זה קרה, לא? כן. כן. הטרנסג'נדרית הראשונה שניצחה, שהשתתפה ואפילו ניצחה באירוויזיון. כן, גדול. גבירותיי ורבותיי, אנחנו כמובן מדברות על דנה אינטרנשיונל בשירה מהמם דיבה. אז קבלו אל הבמה את השיר דיבה עם האחת והיחידה, ג'ניפר ווקר. ¡Vamos! ¡Funciona!